שלום לכולם ושלום לכולם וברוכות הבאות וברוכים הבאים לתוכנית ללא צנזורה, תוכנית שמביאה לכם אנשים מכל שכבות האוכלוסייה, מכל המקומות בעולם, במיוחד מישראל, שמדברים על נושאים רוחניים וחשובים, על מורי רוח גדולים ואנשי מדע ואנשי רפואה מכל מיני סוגים של רפואת הגוף והנפש, על אנשים שקשורים בחייזרים ובתקשורים, אנשים שכבר נמצאים במימד 5 ומראים לנו את הדרך אל האור אל הגאולה, אנשי דת שונים ומשונים, וגם כן כל מיני אנשים שיודעים את הכלכלה החדשה, את החברה החדשה, את ההתפתחות והגדילה והשינוי החיובי שאנחנו כולנו עוברים, תודה לאל, בימים אלו. ואם גם אתם רוצים להתראיין בללא צנזורה, אין שום בעיה, צרו איתי קשר במייל הזה nocensorshiptv@gmail.com ונדבר על רעיון. וכמובן שאם עדיין לא הצטרפתם לקבוצת הטלגרם שלנו, אז כדאי לכם להצטרף, והנה הקבוצה We are Free TV בטלגרם, בלי מקפים, בלי נקודות ובלי רווחים. ואם אין לכם טלגרם אז גם יהיה קישור מתחת לרעיון הזה לרשימת התפוצה במייל שאפשר להצטרף אליה ולקבל מייל עם כל רעיון חדש. ואני מאוד אשמח ואעריך אם תפיצו את הרעיון הזה לכל חברותיכם וחברותיכם אשר נמצאים בכל הרשתות החברתיות הידועות לכם, כי היום רעיון מעניין עם הגברת מעננד סמבביה, שהיא תלמידתו של אושו למעלה מ-40 שנה, כיום מורה ומלווה נפשית ורוחנית. שם הרעיון, התעוררות חיי עם אושו. אנחנו הולכים לדבר על האמת, על אושו, על מולטיברסיטי, אושו תרפיסט, על הראנץ', מדיטציות ותרפיות שונות. אם כן, שלום לך, מעננד סמבביה, מה שלומך היום? שלום לך, טוב תודה. איזה כיף לדבר עם מישהי שבראתה במו עיניה את האחד והיחיד אושו, הידוע כרג'ניש בגואן. יפה, כל הכבוד. ונו, איך זה היה לראות אותו ולהיות במחיצתו? האם הוא היה באמת כזה עוצמתי כמו שאומרים, או שזה הכל רק עבודה בעיניים? טוב, זה בדיוק מה שאני כותבת בספר שלי, התעוררות. המפגש עם אושו זה דבר שלא הכרתי בשום צורה אחרת. לשבת ממש קרוב אליו, בזמן שהוא נתן לי את האינישיישן. מה זה אינישיישן? איך קוראים לזה? חניכה. חניכה בעברית, נכון. וזה היה לפני המון שנים, בסוף 78 80 זה היה, בשנת 80. היינו רק 100 איש, הוא קרא לי לשבת לפניו, וזה היה משהו שלא צריך שום סמים בשביל זה, פשוט תשים מיד. מה? לא צריך סמים? לא, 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 פה לא יגידו דבר כזה בתוכנית אצלי, תמיד צריך סמים, ובבקשה לא להוריד מכבודם וחשיבותם, כן. אז זהו, אז זה טיסה חופשית לאינסוף, דבר מאוד מאוד חזק. אוקיי. וכן, זה מה שאני יכולה להגיד במילה 1.5. אבל את לא יכולה להסביר, התרגשת, בכית, הרגשת צמרמורות בעור, את מרגישה שאת פתאום אין לך מחשבות בראש, מה, תהיי יותר ספציפית. זה מצב של מה שנקרא no mind, פתאום אין מחשבות. הוא מדבר אליי, הוא מסביר לי באיזה, כנראה איזה חצי שעה בערך הבנתי עליי, וכל מה שאני צריכה לשמוע מבחינת past וfuture, וכל מה שאני צריכה ללמוד, ומה שקורה זה שאני לא שומעת, כאילו לא היה שם מיינד של לחבר מילה במילה. אני הייתי צריכה יותר מאוחר לשאול את החברים מה הוא אמר, ולמזלי הייתה מישהי שכתבה הכל, ואחר כך זה כבר פורסם וכולי, וקיבלתי את הדף עם כל הדברים שהוא אמר לי. מדי פעם שהייתי מסתכלת במה שהוא אמר לי, לאט לאט הבנתי בכלל מה הוא אמר. כן? מה הוא אמר לדוגמה? מה זה? מה הוא אמר? רגע, הוא דיבר איתך באופן אישי, לבד, בארבע עיניים? כן. לא, לא, זה היה אישית, אבל זה היה תמיד נפגשים קטנים של רק 100 איש. בא לקחת חניכה, התיישב לפניו, הוא היה מוזמן, באתי, התיישבתי, הוא נתן לי את השם החדש שלי, מעננד סמבביה, הסביר בקשר לשם, והתחיל לדבר מה שעולה לו.
ומה מקור השם? המקור זה מסנסקריט, ענן זה בליס או עושר עילאי, סמבביה זה אין סוף אפשרויות, הכל אפשרי. ומה? מה זה אם, המילה אם, האם הגדולה. כל הנשים יקראו ככה, זה לא העניין הספיישל, כולנו היינו ככה. כולכם מעות. מה? הבנתי. כולכם מעות. מעות. יפה. ממות. נכון. אז יפה, אז אושו, מה עוד על אושו? את יכולה לספר 3 דברים חשובים שלא ברורים לגביו, כי את יודעת, יש כל מיני שמועות, והיה את הסרט הזה עליו, ואמרו עליו שהוא היה, נגיד, אני יודע לפני הסרט שהיה לו מלא רולקסים ורולס רויסים. גם וגם. לא ידעת? כן. ראית רולס רויס אצלו על היד? לא רולס רויס, רולקסים ראית לו על היד? והוא באמת נסע ברולס רויס? הכל נכון. אבל זה מה שאנשים לא מבינים, שאת השעונים האלה הוא קיבל מתנות מכל מיני אנשים, וגם הוא מעיד על זה, הוא אמר ששאלו אותו, אז הוא אומר זה בכלל זה אבנים טובות, אין פה יהלומים או כאלה, זה אומנות שקיבל מכל מיני תלמידים שבא להם לתת לו משהו. לי אין בעיה עם זה. מה שהוא עושה בדרך כלל הוא גם מעביר את זה הלאה, זה משהו כזה מחווה. עכשיו, את הרולס רויסים, אני מדברת על זה גם בספר שלי כדי פעם אחת לנקות את העניין הזה. אנשים לא מבינים בכלל זה היה אקט כלכלי, זה לא היה קשור לו. הוא היה 3 שנים בשקט בחווה באורגון, והוא נתן לאנשים לנהל את העניינים, וזה היה אחד מ-20 איך קוראים לזה, עסקים. אני כל כך לא טובה בעסקים, אבל חברות, אוקיי. 20 חברות שהם גלגלו כספים, אז אחד מהם היה רולס רויסים, והכל מתחיל מאיזה רולס רויס אחד שהיה לו נוח, כי היה לו בעיות גב, נתנו לו לנסות, הוא אמר וואו זה הכי טוב, סוג מסוים, ואז התחילו לגלגל, זה הכל. לא הבנתי מה הקשר לעסקים, איזה עסקים של רולס רויסים? מה היה לו חברה, היה לו סוכנות מחירות לרולס רויסים? לא, קודם כל לא היה שום דבר, היה לנו, בנינו בארצות הברית, חווה ענקית, כמו עיר גדולה, אוקיי? מכלום, כמו אנו באנו פה בארץ. ואז היו כל מיני חברות, כל מיני דרכים לעשות כסף. אז זה היה קשור לאנשי עסקים שהתעסקו עם איך להחזיק את החווה. אז הם פשוט השקיעו ברולס רויסים. זה השקעה, כמו שאתה קונה זהב, אתה קונה יהלומים, אתה קונה רולס רויסים, בשביל לשמור על הערך של הכסף. אוקיי, סבבה. אוקיי, הגיוני, גם הגיוני, אז... ושזה נגמר דרך אגב, לא הרבה יודעים, כשכל הסיפור ברנץ' נגמר, אז בסופו של דבר מכרו את הרולס רויסים, ובזה קנו כרטיסים לכל מי שהיה תושבי הרנץ', כדי שיוכלו ללכת לארצם או לכל מקום, וזהו, וככה נגמר כל העניין. אז רגע, לא הגענו לזה עדיין. אולי נתחיל מלפני, אז מה, אולי נעשה איזו סקירה היסטורית על אושו, איפה הוא התחיל ואיך הוא הגיע, עד הרנץ' בוא נגיד, מגיל 0 עד הרנץ', ככה בסקירה מהירה. בבקשה. אז אני מחכה, שתעשי את זה. אוקיי, אני יכולה להתחיל משנות ה-70. כן. היו ישראלים שכבר היו שם ב-74, כשהתחיל האשרם בפונה, בהודו. אוקיי. האשרם התחיל ב-74, אני הגעתי בערך ב-78, אז משם ההיסטוריה שלי מתחילה. הייתי שם כמה שנים בהודו, באשרם, שזה היה חיים כמו שהיינו כולנו חולמים לחיות, שאתה קם בבוקר ויש לך מדיטציה כל פעם שאתה רוצה, מדיטציה בריקוד, כל שעה מתחלפת מדיטציה, פוגש חברים מכל העולם, אוכל במסעדות ממש עם אוכל טעים, יותר מאוחר כבר עשו שם בריכה גם, שנות ה-90 יותר. בקיצור, הללויה. אני חושבת שזה ממש חיינו את החלום. מה עם הסקס הפתוח בכל פינה? גם בקליפורניה היה. לא, אבל בהודו היה בפונה? בפונה לא יותר מאשר בקליפורניה. אוקיי, אבל יותר מאשר בקניון בדרום תל אביב. כן. כן. אז אולי תספרי על זה, מה, יכולת ללכת ולראות אנשים עושים אהבה מתחת לעצים? עוד שטות, כן. ממש לא.
אני שמח להכריז על מפגש ללא צנזורה השני, שהולך להתקיים בבית ציוני אמריקה תל אביב, ב-21 לאוקטובר השנה. הפעם האירוע יתקיים באודיטוריום מפנק עם כיסאות נוחים, מיזוג אוויר ונוחיות מקסימלית. 5 המרואיינים הפעם הם פרח עץ החיים, זאב אבירז, נוריאל בהיר, מירב גורביץ', סדי בן שטרית, וכמובן שבסוף כהרגלנו יהיה פאנל של כל המרואיינים ואני על הבמה ביחד. המפגש מוגבל ל-200 איש ואישה בלבד, מאחר וזוהי תכולתו המקסימלית של האודיטוריום, לכן כל הקודם זוכה. מבחינת אוכל, יש מזנון נהדר בבית ציוני אמריקה, ובכל אופן אנחנו נהיה סך הכל 50 מטר מרחוב אבן גבירול בתל אביב, כך שכל אחת תוכל לאכול מה שבא לה, מתי שבא לה. מאחר ומדובר במרכז תל אביב, אז יש כמובן תחבורה ציבורית בשפע וחנייה בלי סוף. כל מי שירכוש כרטיס למפגש יקבל גישה לרשימת הטרמפים של כל האנשים המגיעים מכל קצוות הארץ, וכך נוכל למזער את עלות ההגעה של כולם למפגש. לפרטים נוספים ולרכישת כרטיסים, לחצו בבקשה על הקישור מתחת לרעיון. מחכה ומצפה לראותכן או לראותכם ב-21 לאוקטובר במפגש ללא צנזורה השני. מה? אנחנו למדנו פשוט לחיות יותר חופשי עם הגוף שלנו. עשינו הרבה תרפיה סביב הנושא של להרגיש נוח עם גוף. אתה יודע כמה אנשים יש בעולם עם תדמית של גוף שממש הורגת אותם. נראה לי רוב האנשים בצורה מסוימת, ברמה כזו או אחרת יש להם את זה. תראי לי אחד שאין לו את זה, אפילו הדוגמנית על הכי גדולה, אני יודע, עומדת מול המראה ואומרת, אוי, אם רק היה לי אף כמו הדוגמנית ההיא. נכון, אז אתה יודע, לעזוב ולשחרר את כל השטויות האלה ולהיות אני עצמי, ולא חשוב איזה גוף ברא לי אלוהים, זה המתנה שלי, ובכיף. אז אבל אכלנו גם אוכל בריא, אז לא כל כך היו הרבה שמנים שם בכל מקרה, פשוט היינו טבעיים, נושמים, צוחקים, מדיטציות אקטיביות, קופצים, משחררים מתחים, וגם היו קבוצות שקשורות לשחרור של דברים שקשורים למיניות למשל, מה? כל מיני אופרסיביות לעניין. אז אם אתה שואל על מיניות, זה פשוט הפך להיות הדבר הכי טבעי שיכול להיות, שבעולם מסתכלים על זה כמה, איזה מוזר. היום זה כבר, אתה יודע מה זה כמעט שטות לדבר על זה, כי היום כבר כולם מתחבקים עם כולם. בשנות ה-70 לא התחבקו כמו, אם אתה נזכר מה היה בארץ, מי התחבק בכלל? אז כל ה-New Age כיום הם עושים הרבה יותר גרוע, כן, במרכאות מה שאנחנו עשינו שם. העניין של הרגישות לאחד לשנייה מבחינת גוף, מבחינת מרחק, כל האישוז, כל הנושאים האלה שעולים כרגע על מיניות forced, איך אומרים? כפויה, מוכפת. כפויה, הדברים האלה לא היו שם. כי כשאתה נהיה טבעי, אז כשאתה מחבק אתה יודע בדיוק איזה חיבוק, ואם אתה רוצה יותר מזה, אז אתה הולך לחדר שלך. אוקיי, עכשיו, מה מבחינת האשרם הזה? מה יש שם? הוא היה גר שם או שוב? הוא היה כל בוקר נותן איזה דרשה, או בערב, או פעמיים ביום, או מה? היה לו אז חדר קטן וצנוע, כמו תמיד, לאורך כל הדרך. ממש הכי פשוט שיכול להיות. נקי, air condition, הוא אהב שיהיה לו נעים. הוא היה אז בזמנו ב-70s, הוא היה מגיע פעמיים ביום, בוקר וערב, נותן משהו כמו איזה שעה וחצי. הוא היה מדבר סדרות שלמות על נושאים, נגיד אם זה היה הטנטרה, אז כל פעם עוד ועוד ועוד פרק, ומזה נכתב ספר, הוא לא כתב את הספרים שלו. בסופו של דבר יש למעלה מ-600 ספרים שתורגמו להמון שפות. ואחר כך למשל התחיל לדבר על הבודה, אז כולו נכנס לתוך הבודה והביא לנו את כל החוכמה של הבודה בסדרה ממש גדולה של ספרים עבים, כן? או הוא דיבר על כל דבר שהיה שווה, על האוצור, על הסופיז, הוא הביא את זה בצורה הכי מדהימה. עכשיו בגדול, אם רצית לדעת על אושו, הבסיס שלו הוא בעצם היה פרופסור לפילוסופיה ופסיכולוגיה. אוקיי, זה עוזר. כן, וזה היה פרופסור שאני קיוויתי לו לפני שנכנסתי לאוניברסיטה. כן? בסופו של דבר לא התחל להיכנס לאוניברסיטה כי קיבלתי הכל ממנו. כל מה שעניין אותי קיבלתי, כן? כן. זה היה מפליא.
אז היה שם את האשרם הזה, שהוא היה עושה שם את הדרשות פעמיים ביום, והיה גר בחדר קטן, והיה את כל הפעילויות שם, איך יכולת לבוא לאשרם? זה על הכסף? כאילו, מה? קיבלת חדר? גרת עם עוד אנשים בחדר? גרת לבד באוהל? אז ראה, אם מדברים על שנות ה-70, זה היה הכי פשוט. להיכנס, זה פשוט היה להיכנס דרך השער המדהים הזה, ו-welcome, מישהו אמר לך welcome, ואם היית רוצה להיכנס לדרשה, היית משלם משהו כמו איזה 10 רופי. האוכל היה גרושים, כל אחד גר איפה שהוא רצה, מי שעבד בתוך האשרם, כאילו אנשים שתמכו בהחזקה, אז כמובן שנתת לעצמי שלא צריכים לשלם כלום, פשוט נתמכו על ידי האשרם בכל מיני צורות. מי שבא כמוני, שאז אני פשוט הייתי בעיקר לומדת, עושה כל מיני קבוצות, סדנאות של תרפיה ומדיטציה, אז גרתי באיזשהו מקום, אז לא היו אפילו בתי מלונות, היו סוג של חושות לאורך הנהר, או בכפר ההודי שעל יד, עם כל הקקי שם מסביב, והתגברנו על הכל. האמת היא, המקום הראשון שמצאתי זה היה מין דורמטורי כזה, נתנו לנו, שמו אותנו על מזרונים את כל המערבים, וקמנו בבוקר לעשות מדיטציה דיינמיק, שזה אומר, על הבוקר יש לך שעה שאתה נושם ונושף ועושה קטרזיס ופורקן וכל הבלגן, ובסוף יש כזה סטופ, ובסוף ריקוד, וככה מתחילים את היום. כל יום ב-6 בבוקר, עד היום הזה זה קורה. מתחילים את היום ועושים מה? מה את עושה ביום שמה? אז מתחילים, קודם כל משחררים את כל מה שנקרא ג'יפה מבפנים, כמו שאמרתי. נושמים, פותחים את הנשימה, פורקן וכו'. אחר כך מתחיל היום, הולכים לכל ארוחת בוקר, פוגשים אנשים, ואז לא עובדים? אני אישית, כשהייתי שם ב-70s, בעיקר למדתי. אז כאילו זה קבוצות למידה כל היום? בעצם לומדים כמו אוניברסיטה? כן, הייתי נכנסת לסדנה. הסדנה יכולה להיות מספר ימים בדרך כלל, מהבוקר עד הערב, בנושאים שונים של חיבור לעצמי. כן? כל מיני, אם זה היה דרך לגוף, למקום הרגשי שלנו. אוקיי. עכשיו, יכולתי לבחור ללכת לסדנאות כאלה, והוא בדרך כלל בחר בשבילנו, הסדנאות, כן? ויכולתי גם לא להיות בסדנה, ואז ללכת פשוט למדיטציות מהבוקר עד הערב. כל שעה מתחלפת מדיטציה. כל מדיטציה עובדת בצורה אחרת, על צ'קרה אחרת, אחת יותר לפתיחת הלב, אחת יותר בקיצור, כל מדיטציה על הסיפור אחר. זה בעצם מה שאני מדברת, זה המדיטציות הידועות של אושו שנקראות Active Meditation. כן, אוקיי, אז מה... אקטיביות, מה זאת אומרת אקטיביות? שאתה קופץ ומשתולל ומשחרר, זה? חלק מהם, כן, זה הבוקר. אחר הצהריים יש את הקונדליני מדיטיישן שהרבה אנשים מכירים, ומכירים את זה גם בארץ היום, לשקשק את הגוף, אחר כך לרקוד ריקוד חופשי, ובסוף החלק השני זה להירגע ולשבת בשקט. בדרך כלל זה סוג של איזון, של אקטיב ופסיב. מדיטציות בנויות בצורה כזו. אוקיי. מדיטציות סופים שעושים רירלינג, אתה מכיר סופיס, גם ויפאסנה הייתה שם לשבת שעה בשקט, הכל היה מכל הסוגים. קיצור קייטנה מהבוקר עד הערב. למבוגרים. אז מה לגבי אושו? עוד פעם, 3 דברים חשובים לא ברורים. את יכולה להגיד, אומרים, יש שמועות שהוא היה ככה וככה, אבל אני אגיד לכם האמת, הוא לא היה ככה, הוא בעצם היה ככה. יש לך כאלה דוגמאות? אז כן, אמרתי לך את הרולסוסיים והשעונים שאמרת. מה עוד? דיברת על הסקס, אם היה סקס, אני אומרת לך שזה היה הדבר הכי טבעי, זה בכלל הרעש היה... כן, אבל משהו אחר, יש משהו אחר שלא אמרנו כבר? לא לחזור על מה שאמרנו? לא, זהו. אוקיי, אז הספר, בואי תדברי על הספר, כי בתור אחת שהייתה איתו כל כך הרבה שנים ויודעת כל כך הרבה, מה מהות הספר שכתבת? אני קורא לזה התעוררות, אני אראה לך רגע איך זה נראה. כן. התעוררות, חיה עם אושו. עכשיו זאת אני יושבת שם, זה כבר בשנות ה-90. אוקיי, בפארק, וזה הזמן שאני גם יצרתי תמציות פרחים בפארק, מהפרחים שגדלו שם. אוקיי, זאת אני, לבשנו בדרך כלל בגדים כאלה, כמו שאתה רואה, סמלת מרון, זה הצבע, וזה הצבע הזה כדי ליצור הרמוניה סביבתית. כולנו היינו בצבע הזה. כן, ברור. אז על מה הספר? חיה עם אושו.
אז זה מהרגע שאני התעוררתי, זה בשבילי, אני כבר, האמת היא, אני הגעתי מאוד קטנה, שואלת שאלות, בגיל מאוד צעיר, כבר ניסיתי לשאול אם יש אלוהים, אין אלוהים, מה קורה, לא הבנתי למה כולם לא מבינים אותי, זה היה מין מאוד מוזר. גדלתי בנתניה, לא היה מי לדבר בכלל, חוץ מאיזה אחד, היה לי שכן אחד שהיה לי את הקשר שלי איתו, מאוד היה מוזר, וכל הזמן חיכיתי שאני אמצא את האנשים שלי. עד שהגעתי בסופו של דבר, יצאתי מהארץ בגיל 21 לאמסטרדם, ושם נפגשתי לראשונה באנשי אושו, שנראו לי לגמרי משוגעים בהתחלה, כי מה הם פתאום עושים מדיטציה של לשקשק את כל הגוף, זה נראה מאוד מאוד מוזר, ואמרתי לו לא, זה נראה לי לא בשבילי, היה לי קצת משהו גם מאוד סטריקטי, אבל משהו למרות זאת משך אותי להודו, אז איזה שנתיים אחרי זה ראיתי את עצמי עולה על מטוס, מתה מפחד, ובכל זאת נוחתת בדלי, ומחליטה שאני לא הולכת לשום בגואן, זה היה, אז לא היה אושו, כי מה לי ולגורוס, זה לא, בכלל לא נראה לי, אבל אחרי חודש שהסתובבתי קצת בהודו, פתאום היה משהו מאוד מוזר, אני הולכת לקנות כרטיס ואני שומעת בפנים, טוב עכשיו הזמן לנסוע לפונה, פונה. טוב נו בסדר, אז אני אלך לבדוק מה קורה בפונה, באשרם של אושו, בגואן של רג'ניש, כן? רג'ניש אשרם מה שנקרא. אני הייתי כרטיס, עליתי, עמדתי, הרשקה לקחה אותי עד לשער, והיה שם מישהו יפה תואר שאמר לי וולקאם. נכנסתי וזה היה פשוט פיצוץ אנרגטי. אנשים יצאו לי עם עיניים כאלה מהבודה הול, מהאולם המדיטציה, ואני ככה וואו מה קורה? ישבתי על אבן והתחלתי לבכות, ברוב התרגשות. אמרתי וואי, גם הרגשתי, הגעתי הביתה. כן? אז למרות אני והראש וכל הזה, לא יודעת, הגעתי לשם, וזהו, מאז הוא היה לה, תמך בי לאורך כל הדרך. כן? אז הספר זה בעצם, אז הספר הוא בעצם ממשיך מאותו נקודה שהרגע הגעת אליה, מה היה בפנים, ומה היה שם, ולאן הלך, ומה קרה? בדיוק מה קרה, אז זהו, שהיינו שם כמה שנים, אחר כך היה המעבר, לרנץ', לחווה שקנו באורגון. טסת מהודו, טסת איתם לרנץ' שם, וכל מה שראינו בנטפליקס, היית חלק מזה? כן, הייתי גם חלק מזה. היה הפסקה באמסטרדם, הייתי קודם כל בקומונה באמסטרדם, רצינו לראות מה קורה, חברים שלנו הכינו קצת את הקרקע, זה לא היה כלום. אמצע אורגון מדבר, אנשים בנו הכל מההתחלה, עשו שם עבודה נפלאה. ואני חיכיתי לראות מה קורה, שצריכים גם גרין קארד, צריכים לעבוד, צריך... אמסטרדם הרגשתי בבית, כי חייתי שם כבר הרבה שנים, ואחרי איזה שנה בערך, החלטתי שאני נוסעת לשם. אז הייתי משהו כמו איזה 4 שנים באזור. מה זה באזור? לא ברנץ' עצמו? לא יכולתי להיות יותר מדי שם, אבל כל שבועיים הייתי נוסעת לסוף שבוע, חייתי בסיאטל. שמעת על סיאטל? זה בצפון, לא? כן, בצפון 6 שעות נסיעה לחווה באורגון, אז היינו נוסעים כמה חברים, בתוך הלילה נמצאים בסוף שבוע ארוך, נמצאים שם, נהנים מכל מה שיש, מהמדיטציה, ממנו, וחזרנו לסיאטל כי היינו צריכים לעבוד קצת. כן, אז מה באמת קרה שם ברנץ' הזה? מה באמת קרה? תראה, הנטפליקס הביאו משהו, שדיברו על הבלגן ב-95% ו5% דיברו על מה היה שם. מדברת על הסדרה בנטפליקס? כן, אז אני הייתי הופכת את זה, 95% מופלא, המשכנו את החיים כמו שתיארתי באשרם בפונה. והכי כיף בעולם, אנשים מכל העולם, חברים, מתפתחים רוחנית כל הזמן תובנות, להיות עם אושר זה מין זרז כזה, כל הזמן עוד ועוד ועוד גורים, אנחנו נהגנו להגיד שזה כאילו הוא שם אותנו באיזשהו סיר גדול ובחש אותנו ביחד, כי כשאתה באינטראקציות עם הרבה אנשים עולים המון דברים ואתה מאבד דברים, בקיצור זו הייתה עבודה, למרות שהוא היה ב3 שנים של שתיקה שם, הוא נתן לנו לבנות,
האמת היא, הוא אמר את זה מאוד ברור, זה פחות עניין אותו הלבנות מבחוץ דברים, הוא עשה את זה יותר בשבילנו, תבנו, תחיו ביחד, הוא ישב בשקט בחדר שלו, זה פשוט, הוא עשה את העבודה שלו מרחוק, משהו. זה קורה לפעמים שהאינטרנט נתקע, נקווה שזה יחזור במהרה, ואנחנו תכף נמשיך ברעיון לגבי אושו, בתקווה שזה יקרה בקרוב, ונחזור אל הרעיון פחות עניין אותו, עם אבל אנחנו אושו. נאחזנו, מה שקרה בינתיים הייתה מישהי שקהילה, כן, היא מעלה כן, חזר? היה שיחה נכנסה או משהו? לא, אני אוקיי. דווקא סגרתי אותה מראש. הבנתי, אז בואי נעלמת לנו לרגע, אז מה אמרנו? דיברנו בדיוק על זה שהוא היה מרחוק, והוא עשה את העבודה שלו מרחוק, אמר תבנו. כן, ובינתיים אותה אישה שנקראת שילה, שדיברו עליה הרבה, היא, בוא נגיד, האגו עלה לה לראש, והיא הרגישה שהיא מנהלת את כל העולם באשתו, והתחילה, היא עשה שם דברים ממש כנגד מה שהוא דיבר עליו, כי אנחנו בסך הכל חבורה של אינדיבידואלים, כל אחד חופשי לגמרי, הוא אף פעם לא נכנס לנו לעניינים האישיים. אם אנחנו אם רצינו להיות תלותיים, הוא תמיד שלח אותנו לעצמנו, אנחנו היינו אמורים למצוא את הנכון לנו. אז היא התחילה לעשות כל מיני מניפולציות, power games, הם עשו bugs, הם השתילו האזנה לכל מיני חברים של אנשי מפתח, נגיד ראשי מחלקות, זה כבר היה גדל העניין. מספיק שהם אמרו משהו נגדה, אפילו הכי קטן, היא כבר מצא דרך להעיף אותו. וזה אני זוכרת שזה התחילו להגיע שמועות כאלה, והם לא מבינים אפילו למה, ואז הוא אומר, אוקיי, אני אמרתי משהו, בסופו של דבר מסתבר שהם עשו את זה בכל החדרים, כולל בחדר של אושו, ועוד עשו המון דברים שאני לא באה לי כרגע לדבר על זה, להרחיב, אבל הם עשו דברים ממש לא לעניין, וזהו, זה גרם ברגע שהוא ככה קלט שזה מה שקורה, הוא יצא והתחיל לדבר. ההרצאה הראשונה שהוא דיבר, ואני הייתי שמה, הוא דיבר על אנשי הפאוור, אנשי הכוח, politician, כל מיני וזה וזה. עכשיו, אנחנו חשבנו שהוא מדבר על politician באופן כללי, אבל הם כבר הבינו the next, מה שהדבר הבא הוא הולך לדבר, זה לחשוף אותם. הם פשוט ארזו ונעלמו. מי זה הם? זה שילה שילה ועוד 20 איש שהיו איתם. אנשי שלומה, מה שנקרא. אוקיי, אז הם נעלמו. לקחו המון כספים של הקהילה, ברחו לשוויץ, הם כבר העבירו כנראה כבר כספים מראש לשם, כי ברגע שהיא ראתה שהוא חוזר לפעולה והוא הולך לחשוף אותה, והוא הולך לקחת שוב את הצ'ארג' על המקום, אז הם ברחו, ואחר כך הם גם נשפטו, והייתה בצער וכו' וכו', כן? איפה? זה היה... ומה איתו? אבל כל זה קרה, רק שתבין, בחודש האחרון, בשנה הרביעית או חמישית, אני לא זוכרת אם זה 4-5 שנים, כל הפיצוץ היה בסוף בחודש האחרון, ואני הייתי שם. אז ראיתי מה קורה שם, זה היה מאוד מעניין, כי פתאום כולנו שאלנו את עצמנו, רגע, איפה אני הייתי שם? מה ראיתי? לא ראיתי? האם זה... הייתי קורבן לעניין ולא שמתי לב? כאינדיבידואל, מה קורה? אז המון אנשים עשו חשבון נפש עם עצמם, מי שחי שם במיוחד. וזה היה שיעור של מאוד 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 חשוב, שבעצם אמור לקחת אותנו לשלב הבא של להתחבר ללב ובאמת ללכת מעבר למאבקי כוח ומשחקי כוח, אוקיי? והכין אותנו לקהילה הבאה, לקומונה הבאה. כן. שהיא הייתה איפה? מה הקומונה הבאה הייתה? אז זהו, מה שקרה בסופו של דבר זה שהם ניסו למצוא, מכיוון שנכנסו ופרקו לנו את הקומונה,
כבר, זה היה בעצם הרס מבפנים ומבחוץ, כי גם האמריקאים התחילו מה אמרו, מה קורה ומה זה, אז ניסינו למצוא, או שהוא היה עם איזה 20 איש שהוא הסתובב בעולם, וניסה למצוא מקום לקהילה חדשה. ובכל מקום לא נתנו לו לחנות, היה להם מטוס פרטי שהם טסו, היו כמה אנשים עשירים שתמכו באושו, זה היה הצורה כזו הם טסו בעולם, ולמה? כי האמריקאים שמו וטו, על כל מקום, אמרו אוקיי, אם זה ככה, תחזירו לנו את כל מה שהלווינו לכם, אין תמיכה יותר מאיתנו. מסתבר שכל העולם נתמך לידי אמריקה, זה לא ידעתי שזה עד כדי כך, ובסופו של דבר הוא חזר לפונה, חזרנו לאשרם שלנו, ואז מ-88 עד 90 הוא חי שם, וכולנו, הרבה מאיתנו חזרנו, והמשכנו את החיים שם בעצם. רגע, הוא לא מת בכלא משהו באמריקה? הוא היה בכלא, לא היה בכלא? שמו אותו, זה היה איזה מין סוג של 10 ימים שגרו אותו מכלא לכלא, ניסו למצוא משהו נגדו, לא מצאו שום דבר רציני נגדו, בסופו של דבר, אותם אלה שהיה להם מספיק כסף, שילמו הרבה כסף, אמרו, תשחררו אותו, לשחרר אותו, ולפני שיהרגו אותו, והאמת היא שהוא מספר שהיו כל מיני דרכים לנסות להרוג אותו שם, מסתבר, אחר כך עשו חקירה, שנתנו לו סם שנקרא טליום, והשקו אותו קצת בכל כלא, זה סם כזה שאי אפשר לראות את זה בדם מיידי, אבל בערך 2 לקח לו לאט לאט לגסוס, ואני ראיתי איך הוא נחלש כל השנים האלה, נגיד הוא אהב לרקוד ולעשות ככה עם הידיים ובכיף, תמיד היה לנו המון ריקודים שם, וראיתי שאין לו כוח יותר מהידיים, או שלמשל משקפי שמש פתאום היה צריך לשים לו רגישות בעיניים, בסופו של דבר הלב שלו נדם. אז רגע, באיזה גיל הוא מת? 59. אז באמת צעיר, זה הרעלה כזאת של לאט לאט שלא יודעים. לגמרי. טוב. אתה מכיר את זה, אנשים כאלה, מה עושים איתם? כן, זה מדהים שהוא בכלל יצא משם, זה לעצמו מדהים. שכל מה שהוא עשה ואמר זה נגד שיטת הממשל והחיים המודרניים הזוועתיים, שעכשיו סוף סוף אנחנו מתעוררים, לא יודע מה, 40-50 שנה אחרי, ועושים מעשה. נכון. בגלל זה פחדו ממנו, בשבילם זה היה dangerous, שהוא מדבר בצורה כזאת, אבל מצד שני כל מצלמות העולם היו אחריו, אנחנו עקבנו אחריו, מה קורה, זה היה הדבר, אני לא יודעת איך זה זוכר, אבל זה הסנסציה, והם לא יכולים לעשות משהו דרסטי, אז זה הדרך שהם עשו את זה. כן, אוקיי, אז מה לגבי העבודה שפיתחת עם תמציות פרחים? כן, זה קרה בשנות ה-90, שחזרנו שוב לשם, לאשרם בפונה, זה הזמן גם שישראלים התחילו להגיע יותר, כן? אני עבדתי שם בתור תרפיסטית, מה שנקרא אושו תרפיסט, ובשנים האלה פיתחתי, אני כבר לימדתי, בשנות ה-90 אני כבר לימדתי, תראה כמה שנים לקחתי עד שהיה לי את האומץ להתחיל להגיד אוקיי אני יכולה, הם גם כן, זה נורא מוזר, הם אמרו לי בואי תתחילי ללמד, ואני לעומת בדרך כלל מה שקורה, אנשים מה אני יודע, למדתי את זה 2.5 ימים. קיצור, אז אני באתי כבר אחרי שהייתי בעולם ולימדתי תמציות פרחי באך, אם שמעת במקרה. בטח שמעתי, ראיינתי אנשים על זה. בדיוק, היום זה ידוע, אני למדתי את זה בהרבה מקומות בעולם, למדתי את זה אז בזמנו באמסטרדם, 15 שנה הסתובבתי ממש סיבוב ענק, כל מקום ביקשו שאני אלמד, גם בארץ היו איזה 2 שהיה לי איזשהו מרכז קטן למדיטציה, בין 88 ל-90, ולימדתי פרחי באך, והיו אנשים ראשונים שבכלל התוודעו לשיטת פרחי באך, אוקיי? אבל מה את פיתחת? אז רגע, כשהגעתי לאשרם בשנות ה-90, סגרתי את אחרי 2 בתל אביב, כי רציתי להמשיך ולהיות איתו, כל עוד הוא בחיים, זאת הייתה הרגשה שלי. רגע, שנייה, מתי הוא מת? באיזה שנה הוא מת? 90. זה ממש השנה שהוא מת, נסעת חזרה לפונה? אני הלכתי לבקר בין 88 ל-90, בזמן שהיה לי את המרכז מדיטציה, נסעתי 2 בשנה, לא חזור. כן. אבל נמאס לי, סגרתי בסוף, היה מאוד מוצלח בארץ. המון אנשים התוודעו למדיטציות וכו', לימדתי שם, כמו שאמרתי, אבל אני ראיתי שאני רוצה לחזור.
אז חזרתי, ובאמת הייתי שם 12 שנה, כן? רגע, מאיזה שנה עד איזה שנה? מ-90 עד 2003 חזרתי לארץ. אז אחרי שהוא מת עוד נשארת שם. זהו, אז שם נשארתי כי ידעתי שאני צריכה לפתח את עבודת חיי, כי אז זה כבר התחיל, ואנחנו מגיעים לזה, וביקשו ממני ללמד על פרחי באך באשרם, ואני לגמרי הייתי מתביישת כזו. רגע, זה המקום שאני תמיד לומדת. אמרו לי, לא, תכנסי, את לגמרי מוכנה ללמד אחרי כל הזה. והתחלתי לטפל עם פרחי באך וללמד, ואז קרה משהו, בגלל כל המצבור מדיטציות וכל התרפיות שעשיתי, היה איזה סוג של פתיחות נוספת, נפתחתי לטבע, לתדרים של הפרחים מסביב, ופתאום ראיתי כשאני הולכת לפארק שם סביב, התמונה שהראיתי לך מהספר, אני יושבת לי בפארק שאיפה שעשיתי את התמציות פרחים, אני פשוט יכולתי להרגיש את התדרים השונים של עץ פורח. אז גם יכולתי להרגיש מה זה עושה לי בגוף, אני מדברת בגוף גם הפיזי וגם הפנימי, קרו דברים, פתאום אני רואה שדמעות זולגות, פתאום אני רואה שכל מיני דברים משתחררים, וגם בנוסף הייתה מין שמיעה, מין מה שנקרא אוזן פנימית, שמעתי משפטים שאומרים הפרח הזה יכול לתמוך בנו בצורה כזאת. אז אני כבר התחלתי להסתובב בפארק עם פנקס קטן, לא היה אז טלפונים, היום הכל בטלפון, ועיפרון, משהו, עט, ולכתוב מיד, כי זה דברים שבאו דרכי ויכולים להישכח. אמרתי, אוקיי, זו האינפורמציה מה שקיבלתי, תודה רבה. ואז הייתי מחפשת איזשהו יום שבדיוק מתאים שאני רגישה מספיק, ושהשמש זורחת ולא מעונן, וכו' תנאים מתאימים, והייתי עושה את תמצית פרחים מתחת לעץ המסוים הזה. וכך קרה, זה היה 7 שנים בערך, שכל פעם נקראתי על ידי איזשהו עץ אחר, או לא רק עץ, גם שיחים, גם... והכל היה קשור איכשהו לקבוצות, הסדנאות והקורסים שקרו בו זמנית באשרם. אם למשל היה סדנה ענקית, קורס גדול של נגיד power, מדברים על power, היה לנו עבודה מאוד רצינית על transforming power, אנחנו עושים טרנספורמציה של power games, ומדברים ללב, אוקיי? התמרה של כוח. התמרה של כוח, כן. מכוחניות לעוצמה, לפתיחה של הלב. כן. נגיד, זה היה אחד מהנושאים שעבדנו עליהם. אז, לי לא נתנו להיכנס אמרו לי, לא, זה לא בשבילך, ובהתחלה קצת נעלבתי, למה לא בשבילי? אז הבנתי שהתהליכים שהיו שם היו מאוד חזקים, ובום, אני בן אדם מאוד רגיש. במקום זה הלכתי לטייל בפארק, ואז פתאום הגיע לאיזשהו פרח מסוים, כמו פרח ספטודיה למשל, אחד מהפרחים שהיו שם כתומים כאלה גדולים, ואני מגלה שהוא בעצם מחבר אותנו, עוזר לנו, פשוט עוזר לתהליך הזה, אוקיי? הוא משחרר המון כעס מהגוף למשל וכו'. אז הלכתי והכנתי תמצית, ואז כשחזרתי לאשרם, אנשים יצאו מהתהליך, והם ביקשו ממני עזרה. אני ישבתי במרכז האשרם תחת פירמידה גדולה, עם קריסטלים וכו'. היינו כמה מחשבים כאלה, אחד עבד עם קריסטלים, ואחד עם קלפים, אני הייתי עם התמציות פרחים, וכל פעם לאט לאט הבאתי עוד פרח חדש, חוץ מפרחי באך, והייתי עושה לאנשים בדיקה של ההילה, לראות איפה אפשר לחזק אותם, איזה פרחים נמשכים אליהם, והייתי עושה להם מיקס של כמה פרחים בבקבוק, הייתי נותנת להם, כדי לחזק את כל התהליך, להטמיע אותו. פתאום זה נהיה הג'וב שלי באשרם. קראו לי Flower Lady, זה היה השם שלי. איזה כבוד. She's sitting there. מדהים. אוקיי, אז פיתחת את העניין הזה עם הפרחים, ואז רגע, אז רק להבין איך זה מגיע להיום. אז בסוף חזרת לארץ ב-2002-2003 אמרת? 2003, אחרי כבר שהסתובבתי, הייתי הרבה בהימאליה, חיפשתי מה עכשיו, כי אני סיימתי עשיתי 32 תמציות פרחים, יותר מאוחר הגיע, אחרי 10 שנים בביקור שלי נוסף הגיע עוד פרח, בקיצור 33 תמציות פרחים. דרך אגב, כל הפרחים שמה,
הם היו בתדר של המקום. כן. היה להם הילה מאוד מאוד חזקה. זה כמו שאנחנו התחזקנו מכל מה שקרה שם, מה שנקרא שדה הבודה. כן. גם הפרחים הם היו מאוד מיוחדים. אז זה נקרא פרחי התודעה. ככה קראתי להם. או בודה פיל פלאור אסנסס. אוקיי? כן. אז מאוד מיוחדים, ואיתם אחר כך המשכתי לעבוד גם בעולם, הזמינו אותי לכל מיני מקומות. וזהו, אחרי שעשיתי עוד ככה כמה דברים עם עצמי בהימאלייס, והגעתי למקום כזה שאמרתי, אוקיי, סיימתי את מה שאני צריכה להבין בהודו, ופתאום הייתה איזו קריאה פנימית לנסוע לארץ. זה לגמרי הפלא אותי, אני בכלל, מי התכוון? 25 שנה בחו"ל, למה בכלל? אז מסתבר שהמשך עבודה קורית פה, אז מאז אני פה, זה כמעט 20 שנה, זה לא יאומן. וואלה. איזה יופי. אז תגידי רגע, אם אנחנו חוזרים לאושו ולאשרם, מה זה המולטיברסיטי? זה נשמע כמו יוניברסיטי ומולטי. כן, זה מולטיברסיטי, זה כמו יוניברסיטי, אבל מכיוון שהיו שם 9 בתי ספר שונים, קראו לזה מולטיברסיטי, זה השם שאושו נתן, כן, מולטי, המילה ריבוי. כן, כן? ריבוי אוניברסיטאות. כן, היו שם בתי ספר לאומנות לחימה, לאומנות, לתרפיה, בקיצור היה שם 9 בתי ספר להילינג ארט, מיסטרי סקול, אני הייתי גם במיסטרי סקול וגם בהילינג ארט בעצם, זה בתי הספר שתחתם אני עבדתי ויצרתי את התמציות, טיפלתי אחר כך קורסים גדולים וכולי. מיסטרי, אז מה זה בית ספר המסתורין, על מה זה יושב? מיסטרי סקול זה בעיקר עבד על פתיחה של מרכזי אנרגיה לצ'קרות והגופים האנרגטיים, זה בעצם המקום, איך נקרא לזה, הידע הכי עמוק שאושו נתן לנו, וזה מה שלימדנו שם. וגם היום כשאני מלמדת איך לעבוד עם תמציות פרחים, איך לרפא את עצמנו, דרך אגב בימים האלה מאוד מאוד עוזר לי בימים המשוגעים האלה, לקחת כמה תמציות פרחים ולהתאזן, כי הכל קצת, אתה יודע, מג'ועג'ע בחיים כיום. מאוד עוזרים לי, וגם לאנשים סביבי. מג'ועג'ע? מכיר את המילה הזו? לא, מהמילה ג'ע? אולי, לא יודעת. קיצור, הימים האלה לא פשוטים להרבה אנשים, לי זה עוזר ולהרבה אנשים, אז מגיעים ומשתמשים בתמציות האלה כיום. מדהים. אוקיי, אז זה מולטיברסיטי. ועשית את המסתורין וגם את הריפוי, שזה ברור למה הריפוי בגלל הפרחים, ומה זה אושו-תרפיסט? אושו-תרפיסט זה כשאתה מלמד במולטיברסיטי, אופישלי מה שנקרא, באופן רשמי, התרפיסטים לבשו בדרך כלל שמלות שחורות, כאלה עם חגורה לבנה, אנחנו למד, מי שלא לימד, או גם כשאני לא לימדתי, שמתי איזה סמלת מרון, צבע ארגמן כזה, היה לזה זה מה שאושו רצה ליצור מין סוג של אחדות, בצבע שמאחד, זה משהו בין אדום לכחול, זה סוג של טרנספורמציה, כשהיינו נכנסים למדיטציה היינו עם השמלות האלה, אושו תרפיסט בשחור, ככה היית מזהה אותם. ואת היית בשחור? כן, כשלימדתי, כן. יפה, איזה כבוד. שחור עם חגורה לבנה כזה. כן, מדהים. עכשיו, דיברנו על התקופה שלפני פונה 1, מה שנקרא. האם דיברנו על התקופה שלפני פונה 1, שנות ה-70? אני יכולה להגיד מילה, לפני פונה 1 הוא היה בבומביי. ומה זה, שנות ה-60? שנות ה-60, ולפני זה, כשהוא היה סטודנט, הוא למד להיות פרופסור, שהגיע שם את כולם דרך אגב, כי כבר אז היה בן אדם קצת אחר, והוא התחיל לנסוע בהודו, הוא לימד, אומרים שהיה משהו 50,000 איש בקהל, אבל כולם היו הודים, והוא התרוצץ ברכבות, מה שהחליש לו מאוד את הגוף שלו כבר אז, הוא היה בן אדם חסון בהתחלה, אבל הוא בן אדם שעבד את ה-59 שנים מההתחלה עד הסוף בצורה הכי אינטנסיבית שאפשר, עד שהוא הבין שהוא רוצה שהמערביים יגיעו, והוא התחיל לקרוא להם בדרכים שונות, על זה לדעתי אפשר לכתוב ספר בפני עצמו, אם הייתי אוסף את הסיפורים של אנשים איך הם הגיעו לפונה, גם הסיפור שלי איך הגעתי לפונה, אני מאוד קיצרתי אותו, זה עבר דרך אמסטרדם, דרך איביסה, אנשים שפגשתי בדרך, עוד רמזים, בסופו של דבר שלחשו לי, משהו לחש לי, את חייבת להגיע לשם.
כן. זה כל מיני, סיפור שלי, אבל היו המון סיפורים איך הוא קרא למערבים להגיע, כי הוא חשב שהם יוכלו להבין אותו יותר. הביטלס. אוקיי? הביטלס היו לפני והם הלכו למערישי, אני חושבת. נכון. הבן, זכור לי שהם הלכו לאיזה גורו שם, אוקיי. טרנסצנדנטל מדיטיישן, כן. אוקיי, אז את אומרת שהוא גר בבומביי, היה לו דירה, והוא למד להיות פרופסור, הבנתי, וקרא למערבים. עכשיו, מה לגבי התקופה של הראנץ'? דיברנו על מה קרה שם באמת, והסיבות שבגללן כתבת את הספר, לא ממש, האם דיברנו באמת על הסיבות שכתבת את הספר? יום אחד קמת ואמרת, אני חייבת לכתוב את הספר הזה? כן, אז זה התחיל להתבשל אחרי שראיתי את הסרטון של נטפליקס, וזה הרגיז אותי שהכל כזה קומרשל והכל הפוך, כאילו עשו מזה הכל, היה נורא לי לצפות בזה, אז קודם כל גם הקרנתי את זה פה, אני חיה באמירים דרך אגב, הקרנתי את זה פה לאנשים, הזמנתי, הקרנו את זה, ואז נתתי לאנשים לשאול אותי שאלות, מה באמת היה, הייתי חייבת לעשות משהו בעניין, ואז בשלב מסוים אמרתי, אני חייבת לכתוב. התחלתי לכתוב, זה פשוט קרה לי טבעי, ברגע שאני כאילו מקבלת עזרה, זה היה מאוד פשוט, הייתי חייבת לכתוב. והיה גם דבר נוסף שהפעיל אותי, שגם אולי לפני איזה 10 שנים, היה איזה מישהו שחי איתנו כבר מאז פונה 1, והוא גם עבר אחר כך לחווה וכו', והוא כתב דברים בצורה הכי מעוותת, אני חושבת שהוא לא היה כל כך בריא בנפשו, לא רוצה להזכיר שמות בכוונה, הוא הציע דברים שהוא נתמך על ידי אנשי התקשורת, כי הוא היה גם איש תקשורת, וזה נורא הכעיס אותי, במיוחד כשרציתי גם לא לכתוב או להגיד משהו, הם לא נתנו לי, ולעוד מישהו שהיה איתי, אמרתי טוב, מישהו צריך לכתוב. וזה ירד לי בכיף, 2 ככה, פשוט ירד לי כל הסיפור. מדהים, סיבה מדהימה. אז זה הסיבות, ומדיטציות ותרפיות, דיברנו על איזה עשיתם? פספסנו איזושהי מדיטציה או תרפיה? היו המון תרפיות, תלוי, כאילו, עבודה רגשית מאוד חשובה דרך אגב, מי שלא עושה עבודה רגשית, הוא לא יכול שיהיה לו טוב עם עצמו לדעתי, כי כל הזמן ה-ups and down האלה, עליות ירידות בחיים, לא מפסיקים, רק כשנהיה איזשהו מצב שאתה מתנהל רגשית נכון עם עצמך, אז אפשר בכלל להתנהל גם עם אחר, ואז אפשר גם שיהיה לך זוגיות בוגרת. דרך אגב, זה אחד הדברים שאני מלמדת, התנהלות רגשית, מה שנקרא ילד פנימי עם הבוגר והאיזון ביניהם. זה אחד הנושאים שאני הולכת עכשיו שוב לפתוח קורס, אחרי 3 שנים שלא פתחתי. יש לך איזה 7 מיליון לקוחות פוטנציאליים, רק בארץ. טוב, נראה אותם שומעים בעניין, אני אפרסם, ונראה, יש לי קורס שנקרא טרנספורמציה, שזה אחד מהנושאים הכי חשובים באמת, וכמובן, עכשיו אני אעשה את זה כנראה בסופי שבוע, כי אני רוצה שיגיעו לאמירים, ושיהנו מהנוף הנפלא, כאן צופה כנרת, וכך וילה כמו שצריך, אז גם נעשה עבודה של ניהול רגשי, וגם נעשה סוף שבוע אחר שקשור לעבודה עם הגוף, שחרור של הגוף, מה שקשור למיניות שלנו, כן? זה חשוב מאוד כל הנושא הזה, כי אז אנחנו פשוט מביאים יותר שקט לכל הנושאים האלה, יש פחות אובססיה, פחות בלגנים שקשורים לנושאים האלה, ובסופו של דבר סוף שבוע שקשור למדיטציה. זה אני רוצה לדעת, תשלחי לי הודעה פרטית, כי אני רוצה לבוא לסוף שבוע של המדיטציה. אוקיי, בסדר. אז אפרופו מדיטציות, מה המדיטציה הכי טובה לדעתך? זהו, שהקורס הוא הולך על החלק הזה באמת, השלישי, אני לוקחת את כל המדיטציות הכי חשובות של אושו, ומתחילה מהצ'קרה הראשונה מדיטציה כמו הדיינמית, שדיברתי על זה בהתחלה, כי זה חשוב קודם כל לפרק את המתחים. אחר כך יש מדיטציות שקשורות לצ'קרה השנייה, זה הקונדליני למשל, אחר כך יש משהו שקשור לצ'קרה השלישית, שקשור לשחרור הפאוור, המקום, הכוחניות, כל הבלגנים של פלאשינג, ואז פתיחה של הלב, יש מדיטציה מיוחדת בשביל זה, פתיחה של גרון, שוב, העין השלישית, יש מדיטציה מיוחדת, אנחנו כמובן שנהיה הרבה בטבע גם, אז זה פתיחה של הצ'קרה העליונה, אז זה עבודה בטבע, זה בעיקר. מדהים.
כן, זה התוכנית מדהים, אז זה אני התוכנית בפנים. שלי. בגדול, גם את הקורס של טרנספורמציה, וגם קורס להילינג של ריפוי עצמי עם התמציות הפרחים, פרחי התודעה. זה גם, בדרך כלל אני אוהבת ללמד את זה אחרי שכבר עברו את התהליך של הקורס הראשון, ואז כשאני מכשירה מטפלים לעבוד, אז הם באמת נקיים. אני חושבת שזה מאוד חשוב, שכל בן אדם שעובד עם אנשים אחרים, יעבור עם עצמו את כל התהליכים האלה גם. כן? אז, מדהים. כן. מדהים ביותר. אני רוצה ביותר. להגיד דבר נוסף מאוד כן. חשוב, שסוף סוף שמתי תאריך. אני יורדת את ההר, אני יורדת מההר, זה לא קורה לי הרבה, של המירים, באמת לרדת. אני אגיע ליפו ביום חמישי הבא, 8/9, לא הקרוב, כן? חברה הזמינה אותי לחצר שיש לו שם באג'מה, ואנחנו הולכים לעשות מפגש שקשור הספר ההתעוררות, ואז אני קצת אספר יותר גם על הספר, אני אקרא מתוך הספר איזה משהו מעניין, ואנחנו גם נעשה איזשהו סוג של סשן קטן של הילינג עם הקלפים של פרחי התודעה, שאני גם עשיתי, אני אראה לך שנייה אחת, שיהיה לך, יש לנו כאן הקלפים, ואז אנחנו לומדים להתחבר לתדרים השונים של הפרחים ולבחור לעצמנו פרח ולעבור תהליך של ריפוי. אז אני כן אתן גם איזשהו התנסות קטנה עם זה גם, ובכיף, אני חושבת שיהיה לנו ככה איזה ערב נחמד שמה. לגמרי, נשמע נהדר ביותר. בכלל, מה ענן סמבביה, נהניתי מכל רגע, לא כל יום פוגשים מישהו שהיה עם אושו תקופה כל כך ארוכה, זה בהחלט השפיע עלייך ומרגישים את זה, נהניתי מכל רגע, ועל כך אני רוצה לומר לך, תודה רבה. בבקשה, ואתה מוזמן ליפו עם בעליך, אני בדיוק העליתי אירוע. יש מצב, אנחנו נדבר על זה, באמת תודה רבה לך, בהצלחה בהמשך דרכך, ולכן צופות וצופים יקרים, כל הפרטים של מה ענן סמבביה יהיו מתחת לרעיון, שתוכלו ליצור את הקשר ולבוא למפגש שלה, ולפגוש אותה ולהתרשם וגם לקנות את הספר. אז תודה רבה שצפיתם וצפיתם, וללא צנזורה.